דף י"ד אנחנו מתחילים בהלכה ה' hey, אומרת המשנה נחתום שעשה שאור שאור זה כשהוא לוקח בצק ועושה אותו מאוד מאוד מוחמץ כדי שאחר כך ייקחו ממנו חתיכות וישימו אותם ביסות אחרות לעזור להם להחמיץ שמרים נחתום שעשה שאור לחלק הוא עושה את זה כדי למכור לכל מיני נשים חתיכות קטנות של שיעור, חייב בחלה. ולמרות שבעצם יש כאן שיעור, אבל הוא עומד להתחלק להרבה נשים, בכל אופן זה חייב, והגמרא מבארת, בגלל שהוא לא יודע איזה לקוחות יהיה לו, אולי בסוף תבוא אישה ותקנה את הכל. לכן זה חייב בחלה. לעומת זה, <coughs> ונשים שנתנו לנחתום לעשות להם שיעור, כל אחת הביאה לו קצת קמח כדי שיעשה בסוף שיעור. אם אין בשל אחת מהם כשיעור, אם אין אישה אחת שיש לה לבד בקמח שלה שיעור חלה, ארבע רבעים, פטורה מנחלה. ולא מצרפים את כולם למרות שביחד יש כאן יותר משיעור. כיוון שזה בעצם לא שייך לה אלא זה שייך לכל הנשים, והוא אמור להחזיר לכל אחת את חלקה. עיסת הכלבים. נראה בגמרא שתי פירושים, האם זה בגלל שהיא, יש בה יותר מדי מורסן, שזה סוג אוכל שראוי לכלבים, או שהוא פשוט מייעד אותה לכלבים. בזמן שהרואים אוכלים ממנה, חייבת בחלה, ומערבים בה עירובי חצרות, ומשתתפים בה שיתופי מבואות, ומברכים עליה, יברכו עליה המוציא, ומזמנים עליה זימון. ונעשית ביום טוב, כי זה לצורך אוכל נפש, זה לצורך אדם. ויוצא באדם ידי חובתו בפסח, אם זה יהיה מצה. ואם אין הרועים אוכלים ממנה, היא לא נחשבת אוכל לגבי שאינה חייבת בחלה, ואין מערבים בה, ואין משתתפים בה, ואין מברכים עליה המוציא לחם, ואין מזמנים עליה, ואינה נעשית ביום טוב. ואין אדם יוצא בה ידי חובתו בפסח. אבל בין כך ובין כך, מטמא טומאת אוכלים, בפשט הפשוט, מה שבדוחק אדם יכול לאכול מזה וכל אוכל שהוא עדיין ראוי לאכילת כלב הוא מטמט ומאט אוכלים. אומרת הגמרא הממריח קריו של חברו שלא מדעתו אנחנו יודעים שכשלוקחים את הקרי ועושים בו מרוח זה הזמן שהוא מתחייב במעשרות. מה קרה אם אדם לקח את קריו של חברו ומרח אותו שלא מדעתו האם זה נכנס לחיוב מעשרות רבי יוחנן ורב שמעון בן לקיש, הם נחלקו בזה. רבי יוחנן אמר נטבל. רב שמעון בן לקיש אמר לא נטבל. זאת אומרת, רב שמעון בן לקיש סובר שאדם לא יכול למרח ולחייב את הקריש של חברו, הוא לא בעל הבית. מה טיב רב שמעון בן לקיש לרבי יוחנן? איך אתה אומר שאדם יכול לחייב את של חברו, ועוד תעני במשנה שלנו למדנו, וכן נשים שנתנו לנחתום לעשות להם שאור. אם אין בשל אחת מהם כשיעור, פטורה מנחלה. אז שואל ריש לקיש, ואין בשל כולון קשיו לכאורה, שתצרפת של כולם ביחד, יש כאן שיעור. ובכל אופן זה פטור מנחלה, למה? כיוון שהנחתום לא יכול לחייב בחלה, את העיסה של הנשים, הוא לא בעל הבית. ראיה לשיטת ריש לקיש. אמר לי, אומר רבי יוחנן, לא, שמה זה משהו אחר. שעניה היא. שכן העושה יישא על מנת לחלקה, גם אם היא שייכת לו, לא. על מנת לחלקה בצק פטורה מן החלה. אמר לי, ואותן הנה, הנה, הרי מה למדנו ברי? שנחתום שעשה שאור לחלק חייו בחלה. אמר לי, לא, אל תקשה משם, לא תתיבייני נחתום. נחתום לא בדעתו הדבר תלוי, בדעת הלקוחות הדבר תלוי. הוא לא, מוצא, הוא לא יודע איזה קליינטים יהיה לו, שמא ימצא לקוחות, והוא חוזר ועושה אותה עיסה. אולי הוא ימצא איזה אישה אחת שתקנה ממנו את כל העיסה והוא בכלל לא יחלק. אז לכן גם אם בסוף הוא חילק, היא נשארת חייבת. אמר ליבות תנינן, למדנו, חורי הנמלים שלנו בצד הערמה החייבת. יש לנו ערמה שהוא כבר מרח אותה והתחייבה במעשרות. ולמחרת הוא מוצא בצידה חור של נמלים שמילאו אותו בתבואה. אז אני אומר, מה שמצאת שם הרי אלו חייבים. כיוון שהם בוודאי לקחו את זה מהערימה הסמוכה, שהיא כבר חייבת, אז גם מה שיש שם זה אחרי החיוב במעשרות. מה אתה שומע מכאן? היי, מצאת את זה בצד ערימה של תבואה שהיא עדיין פטורה, שעוד לא מירחו אותה, אז החיטים שתמצא בחור של הנמלים פטורים. למה פטורים? לכאורה, ברגע שהנמלים גררו עוד גרגיר ועוד גרגיר, הגרגירים האלה כבר הנמלים גמרו את מלאכתן. אז מה אתה למד מכאן? שכיוון שהם לא הבעלים, מי שלא בעל הבית לא יכול להביא את התבואה על ידי חיוב ריאל לריש לוקיש? אמר רבי יונה, אמר לא רבי יוסי, או אמר לי רבי יוסי, שרבבו בשם רבי יוחנן תירץ, מהו הוא תירץ? משום ייאוש. שמה זה משהו אחר. הסיבה שבצד הערימה הפטורה הם פטורים, לא בגלל שזה מרוח לא טוב, המרוח של הנמלים הוא מצוין. אבל היות ובעל הבית מתייאש ממה שהנמלים לוקחים, אז מי הביא את זה לידי גמר מלאכה לידי מרוח הנמלים? דבר של הפקר, פטור ממעשר. אבל מה שהם לקחו מצד הערימה החייבת, אחרי שזה כבר התחייב במעשר, זה לא יעזור שהוא מתייאש, זה כבר הגיע לידי חיוב. שמואל ברא ואמר, ואין, הוא אומר תירוץ אחר, ואין שגררו ראשי שיבולים. מדובר שהם לא גררו חיטים, אלא ראשי שיבולים, בלי מרוח. וזה נמצא שם ללא מרוח, לכן זה נשאר פטור. אבל אין אוכלנן אם תמצא חיטים. היינו שהנמלים ימרחו את זה, אולי באמת יהיה חייב. עכשיו להפך, מה טיב רבי יוחנן לרב שמעון לוקש? ועוד תנינא הנקדישן, אדם שהקדיש את התבואה עד שלא נגמרו לפני גמר מלאכה. הוא גמרן הגזבר. הגזבר הוא לא בעל הבית. ואחר כך בדיין, פטורין. אם אתה אומר שמישהו הוא לא בעל הבית, אין משמעות למרוח שהוא עושה, אז למרות שהגזבר מריח, אם הוא לא בעל הבית, זה כאילו לא היה מרוח. אז למה אם אחר כך בדיין הם נשארים פטורים? מה לומדים מכאן? הרי גזבר כאחר הוא. ואת אמר, בכל אופן כתוב כאן, מה שעשה עשוי. סימן שגם מישהו זר שממרח, המרוח שלו תופס. אמר ליה, נשלוקי שיענה, תיפטר כמאן דאמר גזבר כבעלי. ודלא כרבי יוסי, דרבי יוסי. אמר, הוא גזבר, הוא אחר. עד כאן דף י"ד.